איגרת שאול אל האפסים. פרק א'. מעת שאול, שליח המשיח ישוע ברצון אלוהים, אל הקדושים אשר באפסוס, המאמינים במשיח ישוע. חסד ושלום לכם, מעת האלוהים אבינו, והאדון ישוע המשיח. ברוך האלוהים אבי אדוננו ישוע המשיח, אשר ברך אותנו בכל ברכה רוחנית בשמיים, במשיח. כשם שבחר אותנו בו, בטרם יווסד תבל, להיות קדושים ובלי דופי לפניו, באהבה. הוא יעד אותנו להיות לו לבנים, על ידי ישוע המשיח, כחפץ רצונו, לתהילת כבוד על חסדו אשר העניק לנו באהובו, שבדמו יש לנו הבדות, סליחת החטאים, כפי עושר חסד האלוהים. את החסד הזה הוא השפיע עלינו במלוא חוכמה ובינה, והודיע לנו את סוד רצונו כפי חפצו, את התוכנית שהקדים וערך בו, התוכנית לקבץ את הכל במשיח, במלות העיתים, את מה שבשמיים ואת מה שבארץ. ובו נועדה לנו נחלה, כי נבחרנו מראש לפי תוכניתו של הפועל בכל, בהתאם למחשבת רצונו, כדי שנהיה לתהילת כבודו, אנו המקדימים לקוות למשיח. ובו נחלתכם גם אתם, שכן בשומעכם את דבר האמת, את בשורת ישועתכם, ובאמינכם בו, נחתמתם גם אתם ברוח ההבטחה, רוח הקודש, אשר היא ערבון לנחלתנו, עד לפדיית הקניין, לתהילת כבודו. משום כך, גם אני, לאחר ששמעתי על אמונתכם באדון ישוע, ועל אהבתכם לכל הקדושים, אינני חדל להודות עליכם, ולהזכיר אתכם בתפילותיי, כדי שאלוהי אדוננו ישוע המשיח, אבי הכבוד, ייתן לכם רוח של חוכמה והתגלות, שתטיבו לדעת אותו, ויאיר עיני לבבכם, לדעת מהי התקווה הצפונה בקריאתו, מה עתירת כבוד נחלתו בקרב הקדושים, ומה נעלה גדולת גבורתו, השופעת עלינו, המאמינים, כמידת פועל כוחו העצום, אשר פעל במשיח, בהקימו אותו מבין המתים, ובהושיבו אותו לימינו בשמיים. מעל לכל ממשלה ושלטון, גבורה ומשרה, וכל שם נקרא, לא בעולם הזה בלבד, אלא גם בעולם הבא, ואת הכל שט תחת רגליו, ונתן אותו לקהילה לראש על כל, והיא גופו מלואו של הממלא את הכל בכל.